הגיעה עת לשון, ואנחנו מתכבדים לארח כאן את הצעירה לבית אבי, את הצעירה בבנותיו, בניו של אליעזר בן יהודה, מחיי השפה העברית, את דולה בן יהודה, שלום לך. דולה, מה שומך? לא רע, אי אפשר לומר שטוב מאוד, אבל לא רע. דולה, האם קורה שמתקשים להבין את העברית שבפיך, שמותר לקרוא לה עברית בן יהודאית? זה היה כך, לפנים. לפנים היו מביטים עלינו כעל אנשים זרים ממש, למרות שאנחנו היינו בני בן יהודה. אנחנו היינו הזרים בעיני הקהל. ההורים, שניהם באו מרוסיה, נכון? שניהם באו מרוסיה. וכולכם דיברתם בחטא ובעין. בחטא ובעין, לא אבא ולא אמא. אנחנו דיברנו, הילדים דיברו בחטא ובעין, כי אבי אליעזר בן יהודה לא הרשה לשום אדם שלא דיבר עברית יפה, לא דווקא מדויקת, אבל יפה. לא הרשה להם לגשת אלינו ולדבר איתנו. איתמר בכלל גדל לבדו. איתמר המסכן, הילד הזה, לא היו לו חברים, כי לא היו ילדים באותו זמן שדיברו עברית. זאת אומרת, נאמר, בשנות, בגיל השלוש או הארבע, לא היו, ולא חמש ולא שש. ואז היה צריך למצוא דרך, דרך כדי שיהיו לילד הראשון הזה, העברי הראשון, שמו היה באמת לא איתמר בן אבי, כי הם בן ציון בן יהודה. ולא היו הילדים, אבל אליעזר בן יהודה היה גם חכם. חוץ מכל הדברים האחרים, הוא היה גם חכם. ואז הוא ודבורה, אשתו, החליטו להביא שתי חיות לבית. חתול וכלב. אחד היה זכר, והשני נקבה. וכך יכלו לפנות אל הכלב ואל החתול בשפה שלהם, והם כן הבינו את העברית של בן יהודה. הם היו החיות הראשונות מזמן חורבן הבית השני שהבינו ודיברו עברית. דולה, ישנו סיפור שאני יודעת שכבר סיפרת אותו בטלוויזיה, אבל אני אוהבת אותו כמו שיר ישן, וזה הביקור שלך בחנות כלבו. כן, זה כמעט קשה להאמין. לפעמים אני חושבת שזאת אגדה. הייתי בחנות כלבו וקניתי, כמו כל אדם אחר, כל מיני פריטים ודברים, ואז ניגשתי לקופאית ושאלתי אותה בתום ליבי, האם אוכל לתת לך המחאה? והיא הביטה בי כתרנגול בפני אדם, ולא הבינה מה שאני אומרת. אני אומרת, האם תקבלי ממני המחאה? היא אמרה, מה פתאום? היא חשבה שאני אומרת מחמאה. אחר כך אני אמרתי לה, את רוצה את המעם? היא ביטה בי שנית ולא הבינה. אמרתי לה, זה מה שאומרים ברחוב, הכתובת. אבל באמת צריך לומר מעם. טוב, היא ביטה שנית. אחרי זה נתנה לי קבלה, ואני אמרתי לה, לא, שאלתי אותה, האם היא רוצה את סך רחוק שלנו. אז היא חשבה לגמרי, איזה אדם מוזר, מה זה סך רחוק? אמרתי, זה מה שקוראים ברחוב טלפון. אהה. ואז אמרתי לה, כשנתנה לי את הקבלה, אמרתי לה, חן חן. היא אמרה, מה את רוצה? אמרתי, חן חן. אז היא אמרה, מה זה חן חן? אמרתי, זה מה שהקהל אומר, תודה. וכך נפרדנו, וכמעט שעזבתי את החנות בכדי ללכת הביתה, ואז היא אמרה לי, גברת, את עולה חדשה? דולה, דולה, צריך לומר. מאז קראו לי עולה חדשה. דולה, יש עוד מילים בין יהודאיות, את הזכרת את הסך החוק, שהוא הטלפון, שלא נתקבלו בציבור ושאתם עדיין בתוך השבט ממשיכים להשתמש בהם. כן, אנחנו למשל שומעים נגינה בעת שאחרים שומעים קונצרט, אנחנו מקשיבים
למנגינה על גבי המקושית, בעת שאחרים עושים את זה על גבי הפסנתר. מקושית? כן, מקושית, מפני שיש שם... רמי הוא מקושן? מקושן, כן, זה אינני יודעת, אבל אנחנו בכל אופן, במובן מאליו שאנחנו מדברים את כל המילים שחידש אליעזר בן יהודה. אתם לובשים ז'קט? סליחה? אתם לובשים ז'קט? חס וחלילה, אבל יעקובית. מכיוון שז'קט בא מז'ק, אז אבא ראה את הדבר בתור צחוק ובו בזמן, בתור מילה חדשה, יעקובית. את אכל פעם עגבנייה? עגבנייה לא, אבל בדורות אכלנו. כן, לארוחת בוקר קיבלנו חביתה, מה שקראו אז, לא בבית בן יהודה מובן, אבל בכל המשפחות האחרות, אומלטה, קיבלנו חביתה עם בדורות יפות מאוד, ושתינו כוס כהווה נפלא, מה שאחרים קוראים קפה, וכך היו הרבה מאוד מילים שהשתמשנו. וכשהלכנו לישון, אז באמת אכלנו אחד לאחר בטופטלין, בטופטליני, בטופטלינו, זה היה תלוי אם דיברו לאחד או לשניים או לשלושה. זאת אומרת זה... וזאת אומרת לילה טוב. את עוד משתמשת בזה? כן, לא רק שאני משתמשת, אלא מי שמטפל אצלנו בבעלי, שלצערי הגדול לא יכול היה היום להצטרף אליי, כי הוא לא מרגיש טוב, אבל יש לנו מטפל, והמטפל הזה אומר לי תמיד בטופטליני. כבר למד. אבל למד את זה, ואני אומרת לו בטופטלין, וזה הכל טבעי מאוד. ועוד מילה, אני זוכרת לעניבה. לעניבה קראנו מקשרת, נכון, ומפני שזה יקשרו אותה, ולכן קראו לזה מקשרת. גדולה. אין לך ילדים, נכון? אין לי ילדים, לא. בהחלטה? בהחלטה, ממש בהחלטה. כי בעלי איננו יהודי, ואני ניסיתי בגרמניה לפני היטלר לבעלי, שהוא בא מגרמניה, ולא, סליחה, לא רצינו תסבוכות בבית. כאילו הייתי חיה בגרמניה, מובן מאליו שלגבי הילדים האחרים, לו היה יהודי, זה לא היה כל כך נעים. ופה בארץ להיות גרמני בין הילדים זה בוודאי שלא נעים, כי הילדים הם רשעים בטבעם. וכך אתם חיים בארץ. וכך אנחנו חיים בארץ, קרה המקרה שבאמת ניסיתי ללא יהודי. בעלך מומחה לאליעזר בן יהודה, נכון? בעלי הוא מומחה ממש לאליעזר בן יהודה, עד שלפעמים חושבים שהוא בן יהודה ואני אשתו. האם את היום מרגישה את חגיגות? 100 שנה ללשון העברית. אליעזר בן יהודה הצליח והביא את הלשון העברית, עשה אותה לעברית מדוברת. ואני רוצה לומר לך, חן חן, גדולה בן יהודה. ואני אומר לך, חן חן רב, לכן לכולכן, ובטוב תלינו הלילה. הם עוד לא הולכים לישון. עוד לא הולכים לישון. יתרה מזו, הם עכשיו... יקבלו עוד איזה מין עירוי, כי רמי, בבקשה, רמי קליינשטיין. שלום לכם, גדולה בן יהודה, עזוב רמי. את יודעת, אני חניכה של דרור בן אבי, זיכרונה לברכה, ביתו של איתמר. היא הייתה, באמת, אנחנו חניכים שלה ברדיו, ובזמנו היא אהבה מאוד שירים עבריים, וזה היה צריך לכפות עלינו תוצרת הארץ. היום... לא צריך לבקש מאף אחד לנגן שירים תוצרת הארץ. אנחנו כולנו אוהבים את השירים הישראליים. רמי אחד הנציגים שלהם. כן. רמי, האם אתה, שהגעת לארץ בן 10, נכון? מניו יורק, יש לך טענות כלפי העברית במקצב הרוקנרול? האם זו עדיין חורק? תמיד אמרו שאי אפשר לכתוב רוקנרול בעברית. זה הולך ומשתפר. יש לנו נציגים יותר נכבדים ממני בנושא הזה, אבל זה נהיה יותר טוב. עם השנים, זה נהיה יותר תרבותי וזה משתרש. אבל יש הבדלים גדולים בין לועזית, לועזית או עברית. אז זה עניין של זמן ושל תרגול ושל של שנים. זה נהיה יותר טוב, אבל. האם זה באמת שכתבת את השיר השני, את מנואל, זה אומר שאתה פותח דף חדש או הרבה דפים חדשים?
התחלתי לכתוב באמת בתקליט הזה שיצא, התחלתי לכתוב, בתחיל וברוכים, אני יושב עכשיו ליד, לידך, אבל... כן? אתה התרגשת? אני פתאום, זה קונטרסט, לא, לא קונטרסט, זה ניגוד גדול מאוד שיש כאן, אבל זה בוסר, מה שאני התחלתי לכתוב, זאת התחלה, אני מאוד מקווה להשתפר עם הזמן. לא שזה רע, אני מרגיש טוב עם זה, אבל... וזאת עברית. דולה. כן. את מכירה את רמי קליינשטיין גם קודם? אני לא הכרתי אותו פנים אל פנים, נעים לי מאוד, אבל מובן שמעתי כבר עליו ושמעתי על שיריו, רק שאינני יודעת לשיר, ולכן לא שמעתי. אינני שם. יש לו כבר זמרת אחת, זה מספיק בבית. כן, יש לה. כן? בהצלחה למשפחה, בהצלחה לך ולתקליט החדש. רמי קליינשטיין, מנואל, מחכים לך. תודה רבה. היי לכם. שלום. תודה רבה.